ילד, זהו מלאך או מלאך הבלה, השאלה מה תעשה איתו. שים אותו על ארון האלוקים, אז זה יהיה מלאך. זרוק אותו החוץ, יהיה לך מלאך, אבל חבלה בבית. מה הם מלמדים את הילדים היום, תגידו לי? מה? מה יש? מה? כמה צריך לדבר על זה? כמה? מה יש להם למכור כבר? מה? מה יש להם כבר למכור? איך מישהו אמר לי? יצא עכשיו סדרה בטלוויזיה, הקלה מאיסטנבול. אמרתי לו, מה זה הקלה מאיסטנבול? אמר לי, הרב, זה טלנובלה טורקית. אמרתי לו, מה זה אומר? הוא אומר לי, זה מראים לך, חבל על הזמן, מראים בקיצור שכדאי לזרוק את האישה ותמיד תחכה לך אחרת בפתח. מעודדים אותך להתגרש, אח שלי, אל זלזל בעצמך, יש מלא קופצות. השאלה על מה הם יקפיצו על הראש שלך, אם הם ימרחו לך את הגולגולת. משקרים את האנשים, טלנובלה זה סדרות זבל, אני לא יודע מה זה ברוך השם, אני לא יודע מה זה טלוויזיה היום בימינו, ברוך השם, אין לי מושג, ולא רוצה שיהיה לי גם. אבל אני רק יודע מסיפורים של אנשים שטלנובלה זה רק מלמד את האדם איך לבגוד ואיך להיות נואף חסר לב. נואף אישה חסר לב, זה מה שאני יודע. האישה לומדת להיות פרוצה, והאיש לומד להיות פרוץ, ומה יש להם למכור כבר. ואנשים, וואו, הקלה, מה לא ראית כבר שאתה מתלהב, ספר לי. מה יש להם כבר למכור לך? עוד איזה טוט. תגיד לי, עוד איזה טוט אם מכרו לך בלי תולעים, תגיד לי. ואנחנו לא שמים לב לעצמנו.